חג שמח, שנה טובה וחתימה טובה לכולם. שמי נדב גיל ואני השותף שמנהל את התמריצים בדלויט. היום נדבר על הוראת שעה שמסתיימת ב-15 לנובמבר 22, כלומר עוד כחודש וחצי, ומאוד מאוד חשובה. הוראת שעה זו עוסקת בנושא של רווחים הכלואים. רווחים הכלואים הם אותם רווחים שיהיו פטורים ממס חברות כל עוד לא חולקו כדיבידנד, בתקופות שחברות היו תחת הסטטוס של מפעל מאושר או מפעל מוטב. מי שלא יודע, חוק עידוד השקעות הון חוקק ב-1959 ומלווה אותנו עד היום עם שינויים כמובן שמותאמים לשוק כפי שהוא היום. הוראת השעה הזאת מאפשרת תשלום של מס מופרט באופן משמעותי למי שיחליט להפשיר את אותם הרווחים. ההפשרה איננה מחייבת חלוקה בפועל, אלא תשלום המס בלבד. החלוקה יכולה להתקיים ולהתבצע, כאמור, גם בהמשך, ולא עד ה-15 לנובמבר, שעד אז צריך לקבל את ההחלטה האם נכנסים להוראת השעה. חשוב לציין כי חברות שלא ינצלו את הוראת השעה ישלמו מס חברות גבוה יותר, ואפילו גבוה יותר ממה ששילמו עד היום. נושא חשוב ויש להבינו הוא ההשקעה מיועדת שנדרשת להתבצע, שהיא קשורה לאותם רווחים שבעצם הוגדרו כרווחים כלואים ששולם בגינם מס של 0%. השקעה מיועדת ניתנת להתבצע על פני תקופה של 5 שנים, שתחילתה בשעותה שנה שהחברה החליטה והודיעה על יישום הוראת השעה האמורה. בכללי קיימת נוסחה לאותה השקעה, והיא עוסקת בין היתר בעיקר בהשקעות בציוד יצרני, במחקר ופיתוח ובגיוסי עובדים חדשים. זאת אומרת, השקעות שמטרתם לתת דחיפה לתעשייה ולשוק הישראלי, כדי שאותם רווחים כלואים שנשארו בחברות בעצם יגבירו את ההשקעות וימריצו את המשק לפעילות כלכלית ענפה. בכללי, כמו שאמרתי, קיימת נוסחה, והנוסחה הזאת היא מופיעה באותם תפסים שאנחנו נדבר עליהם בעוד רגע כאן. קיימים כאמור שני טפסים יהודיים לצורך הנושא. טופס 969א, שהוא למעשה מפרט את היקף הרווחים הכלואים שהחברה מבקשת להפשיר, יכולה להחליט להפשיר את כולם או את חלקם ובכלל לא, ואת ההשקעה המיועדת. טופס נוסף שמתבצע בו סיום ההשקעה המזכה, טופס 970א, טופס בעצם שעוסק בפירוט ההשקעות המזכות. עכשיו, הנושא הזה של הרווחים הכלואים, כאמור, זו הוראת שעה סופר רלוונטית, מסתיימת חודש וחצי, ואנחנו ממליצים עכשיו לחברות לשבת, לחשב כמה בכלל רווחים כלואים, אם יש להם ומה היקפם, ולקבל החלטה מהירה האם להיכנס להוראת השעה. תודה רבה. אני מתכבד להזמין את חליל חלילי, רואה חשבון ועורך דין, שמנהלת מחלקת מיסוי בקבוצת התמריצים מחטיבת המס, שייכנס קצת יותר לעומק להוראת השעה ויסביר מניסיונו על מה שאנחנו רואים בימים אלה. תודה רבה. תודה נדב. הוראת השעה נחקקה במסגרת תיקון 74, שמסגרתה בעצם נקבע כלל נוסף, לפיו החל מאוגוסט 2021, חברה שצברה רווחים פטורים תהיה חייבת לחלק דיבידנד הן מהרווח הפטור והן מהרווח החייב, כך שהחלוקת דיבידנד מהרווח הפטור היא תחויה במס חברות. זאת בניגוד למצב שהיה קיים לפני כן, לפיו חברה יכלה לחלק דיבידנד ולהצביע על רווחים שחויבו במס ולהשאיר את הרווחים הפטורים לא מחולקים. הוראת השעה מקבלת משנה תוקף לאור פסק דין טבע, במסגרתו נדונו מספר סוגיות הרלוונטיות לעניין הרווחים הפטורים. מקרה שם שנידון, האם ניהול משותף של חשבון בנק על ידי חברת אם וחברת בנות וחברות בנות שצברו רווחים פטורים, האם ניהול בנק משותף כאמור מהווה שימוש ברווחים הפטורים. בית המשפט קבע, כאשר חברת האם משתמשת בכספים האלה כמנהג בעלים, ואין כוונה בעצם להחזיר את הכספים האלה לחברות הבנות, אז ניהול בנק משותף כאמור מהווה שימוש ברווחים הפטורים וחלה חבות במס חברות. סוגיה נוספת שנידונה בבית המשפט היא האם רכישה או השקעה בחברות זרות יכולה להוות שימוש ברווחים הפטורים. גם כאן בית המשפט קבע שלאור השקעה בחברות זרות, הכסף שמקורו ברווחים הפטורים יצא מהחברה ואינו כבר, ולכן בית המשפט קבע שהשקעה כאמור להווה שימוש ברווחים הפטורים ותחול חבות במס חברות. בהקשר זה נציין גם את עמדה חייבת בדיווח שרשות המיסים פרסמה, מספר 93 של 2021,
שם מופיעה רשימה של פעולות שחשבו כשימוש ברווחים הפטורים, ועל כן יחול מס חברות בגין. בעצם תיקון 74, פסק דין טבע, וכן העמדה חייבת בדיווח, מוכיחה שוב פעם שרשות המסים שמה למוקד את הסוגיה של שימוש ברווחים הפטורים, ומחפשת בעצם סוגיות ופעולות מהסוג הזה כדי להטיל מס חברות, ולפיכך הוראת השעה מהווה הזדמנות, ואולי אפילו הזדמנות אחרונה, לנקות את השולחן, להפשיר את הרווחים הפטורים, לשלם מס חברות מופחת, ובהתאם להיות משוחררים מביצוע פעולות עסקיות וכלכליות ללא הטלת מס חברות. תודה רבה ולהתראות.